אז מה קורה חברים? כאן עידו לוי בו סרטון חדש עם חבר, תגיד שלום. שלום. התחלתי פעם פה, במצב הזה, לא מהלובי. מטרת לייקים, תן מטרת לייקים. איפה לי? לא יודע. תן, נו, זרוק. 60. יאללה, 60. בקיצר, אין לי יותר מה לדבר. בקיצר, מה בקיצר? אתה באמת הולך להעלות את זה? למה אתה לא חושב שאני אעלה את זה? אני לא אעלה את זה. זה פדיחה. מה פדיחה? מה פדיחה? אני כבר עשיתי עם הסרטון ועם עידו סרטון. עידו בינתיים הכי טוב בסרטונים. איתי הוא הכי טוב. איתי הוא מדבר, הוא יודע מה לעשות. אתם כאלה, אתה בפימה לא מדברים. עידו, בוא נמצא את זה שאפשר להיכנס איתו לקשפת. זה בסימון שלי, מסעתי אותו. את מה מצאת? יואו, את המקום הזה. וואי אחי, אני כן, כמובן. חייבים את המסכה הזאת. איפה המסכה הזאת? מסכה? יא, איזה כיף. אין מסכה. מצאת? לא אחי. וואי, איפה זה? אני מאמין מסכה? איזה מסבן זה? וואי, אחי. טוב, אז סופים. אז בקיצר יהיה עוד מלא סרטונים. מלא, יהיה כל יום עד שנגיע לחודש. אין פה תיבה סינית אחת כאילו? פתחתי אחת. ומה יעשה לך? לא יצא לי את המסכה. מחרפן אותי. אני רוצה לשבור את כל המקום הזה, אין לי כוח. עידו, זון פה. תעלה הראל.
יודע למה אנחנו... נכון, נכון. זה נכון, זה נכון. איזה 5 דקות אנחנו לזה. אז... תן מטרת לייקים אחרת. זה גבוה מדי. 50. נכון. 40. פחות. 1. יותר. 1000. יש שם שני שלי, אל תיגע לי, וכך כך ככה. תוריד הראל. תוריד את מה? את המספר. בוא נעשה טרייד. לא, טרייד. לא, טרייד. לא, טרייד. לא. טרייד. לא. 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 אז זה לא מרים אותך. או. לא. סקור איזה. Like for... אני עולה על הרכבת, אני לא יודע מה איתך, ויש גם מלא אנשים בדיוק, זה מתאים לי. בוא לפה הרי. שש-עשרה. טוב, לא. לכי, לכי המסכנה. יאללה, עזוב אותה. הנה. היא אוסרת, אני מגן בינתיים. פגוע 15 לבן. רגע, הביפיק שלי. לא יצא. לא יצא מפה בביפיק. אנשים. רד. ירדת? יאללה בוא, יש שם. אני אוהב את הנשק הזה. גם אני. יאללה. כל מי שרואה שידור חי, שזה לא נותן לי אבל, חווה שלמה, עד שיגיד בוא, שידור חי. לא. איך הוא פגע בי? קפצתי. גם אני. הנה בוא לרכב השני. סע. לברוח כאילו? לא, לך אליהם. איפה הם? יש גם פה אין שם אריאל, אתה לא טוב בליטו. מה? למה זה בלי כוונת? ובאג. או שזה אמור להיות ככה, לא יודע. גם לי זה טוב. מה אכפת לי? עדיין נשק טוב. יש שם... וואי, אראל, אתה לא מבין איפה מצאתי 6 סטפיק. מצאתי 6 סטפיק משלי. מה זה? כאילו תיבה לג'נדרית. אבל לקחת את זה? לא. בטח הם אחרי זה יגידו כל התגובות, מה אתה עושה? למה אתה לא לוקח את זה? אני לא אוהב את הפאפ הזה. אני לא אוהב את השוטגן הזה. אני לקחתי, אין לי מה להפסיד.
אם הוא היה גם עם 4 טעינות, ברור שאני נשאר. מה בגלל שהוא עם 2 אני לא לוקח. סליחה. תעלה לרכב. אני עולה, ביי ביי. בוא, תעלה. עידו, יש פה גם אנשים רגילים. כן, אני יודע, הוא גרוע מלא. טוב אחי, הוא פגע במלא, ברח הראל. הוא פגע במלא. אוי. הראל. יש לך מדקית, דחוף אחי. אין לי חיים אפילו. יש לך מדקית? איפה אתה? אני חייב מדקית. יש שם אנשים? לא. פשוט הוא היה פגע בי באוויר. איפה אתה? קודם אתה רוצה שם מהרפי. יאללה, בוא לרכב. עידו, יש שם מדקית. בוא. אז עלה מהר. מה זה מוריד? לא יודע, נראה לי 2. אפילו 1 נראה לי. יאללה. ככה רד. הנה יש פה. בוא הרד. פגוע מלא. אוקיי. איפה אתה? טוב שלך? אין לי פעם. הראל, תהורג. הראל! אני הרגתי את עצמי ואותי. ואותו. למה לא אמרת לי שלא היה לך פעם? אמרתי. אתה אמרת לי מתי חשבתי שהרגת אותו. טוב, אז בחברים, מקווה שנהנית.